רוצים להרגיש השגחה פרטית? תקשיבו, קודם מלחמת העולם השנייה גרמניה הייתה בוערת. ידעו כולם כבר מה הולך להתרחש. הדברים, החוקים, ליל הסכינים הארוכות, ליל הבדולח, הכל היה חם, הכל היה חש, פחד כבר ברחובות. היו כמה אנשים חכמים שהחליטו, תראה, אנחנו לא יודעים מה יהיה עלינו, אבל לפחות את הילדים שלנו נציל. הם לקחו 400 ילדים, שכרו עונייה, שילמו לאדם אחד גוי, אמרו לו, קח כסף, קח את 400 הילדים הללו, תבריח אותם, תוציא אותם מגרמניה, לאן, לאנגליה, קח את הכסף, תציל לנו את הילדים. הוא לקח את העבודה, לקח את הילדים והתחיל להפליג לאנגליה. אבל הנה, באותם במים שהם לא בטריטוריה של גרמניה, פרצה מלחמת העולם השנייה. גרמנים פלשו לפולין ומטוסים והכל התחיל. עכשיו גרמניה, מדינה עוינת, מתחילה לתקוף, אז מה עושים? האנגלים לא רצו לקבל את האונייה הזאת, זו אונייה גרמנית, לא נכניס אותה לשטחנו. היא תעמוד במים הטריטוריאליים שלנו עד שנחליט מה נעשה בה. והנה הם היו שם, הילדים התמרמרו, התחילו בוכים, איפה אבא, איפה אמא, איפה בורא עולם, מה קורה איתנו? ובעל האונייה אומר, מה אני צריך את זה? מה אני צריך את הילדים האלה? מה הייתי צריך את העבודה הזאת? תעזבו אותי. כולם מתמרמרים. יום, יומיים, חודש ימים, עד שבאנגליה יצא דעת קהל. מה נעשה עם האונייה הזאת? בסדר, גרמנים לא גרמנים, יש שם ילדים, מה נעשה איתם? החליטו, ישנה מדינה שלא נמצאת במאבק, לא נמצאת באירופה, באזור שלנו בכלל, מי זאת? אוסטרליה. בוא נשלח את כל הילדים הללו לאוסטרליה, הם יהיו שם, שם הם יחיו, שם יהיה להם, בסדר? שם זה לא במלחמה, הכל טוב. הם קבעו לשלוח אותם לאוסטרליה. והנה הם יוצאים משם, קיבלו דלק, קיבלו ציוד, צולה דרך. אבל בא האונייה אמר, בשביל מה? עכשיו להגיע לאוסטרליה עם כל המצב הזה עם הילדים, מה אני צריך את זה? אז הוא עוד ראה את הילדים בוכים, שקט, אל תפריעו לי. היה צועק עליהם, היה גוער בהם, ילדים מסכנים, בלי אבא, בלי אמא. היה מכה אותם, והילדים צובחים עד לב השמיים, ריבונו של עולם, תעזור לנו. התחילו שם מחלות וכינים ולא נעים, ובעל האונייה עוד יותר כועס. והם לא נרגעו והמשיכו לבכות, אמר, ככה תפסיקו, והם לא יוכלו להפסיק, מתגעגעים לאבא, לאמא, מה עושים? אמר, אם לא תפסיקו, אני זורק את כל הציוד שלכם. ילדים קטנים, הם לא יוכלו להפסיק. תפס את הציוד, את המזוודות, את הבגדים, את התמונות, את הזיכרונות מהבית, מהבית בגרמניה, מה עושים? תפס את הכל וזרק והשליך לים. כל הנסיעה לאוסטרליה, זה לא היה באמת הסיפור האמיתי. זה רק תוכנית הכיסוי של האנגלים, כי באמת לא היה להם מה לעשות עם 400 ילדים בזמן של מלחמה. הם אמרו, אנחנו נשחרר אותם ללווים. אחד הסיבות שהגרמנים הצליחו במלחמה זה בגלל שהיו להם צוללות מתקדמות. כל אונייה שהייתה יוצאת למים הלא טריטוריאליים של אותה מדינה הייתה מיד מקבלת טילים ומטביעים אותה. אז מה עושים עכשיו? מה עושים? אונייה שאין לה אמצעי הגנה, אוניית נוסעים, תוך כמה דקות היא טרף קל, טורפדו אחד והיא טובעת, מה נעשה? נשלח אותם לשם וניפטר מהבעיה הזאת. האונייה יוצאת, מפליגה, והנה האנגלים רואים במשקפת כבר איזה אנטנה של צוללת גרמנית יוצאת מהמים. זה עניין של דקות. הם התבייתו על האונייה וגמרנו את הבעיה הזאת. כבר לא נצטרך לחשוש ולא לדאוג מהמקרה הזה. אבל ראו זה פלא. האונייה ממשיכה ומפליגה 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 עד שהיא נעלמה לגמרי מעיני האנגלים. יתרה מזאת, אחר חודש ימים הם מקבלים תקשורת. הגיעה האונייה לאוסטרליה עם 400 ילדים יהודים והם עכשיו קולטים אותם. והיה הדבר לפלא. עברו השנים, נגמרה המלחמה. עשרות שנים לאחר מכן, אדם אחד יהודי שניצל, שהיה מבעי האונייה, הגיע לארצות הברית, התאשר אושר גדול ואמר, אני הייתי אחד מן הילדים. אני רוצה לדעת, מה קרה שם? ראינו את הצוללת, למה היא לא התביעה אותנו? היום בדיעבד אני מבין שהיינו בסכנת חיים של ממש, אבל מי שיספר לי את האמת למה לא התביעה אותנו, אותה צוללת יקבל כסף רב. הדבר הזה התפרסם ועשה שמועות למרחוק, עד שהגיע אדם אחד. אמר, אני לא סתם יודע, אני הייתי מפקד הצוללת הגרמנית. אני לא התבעתי אתכם. מה באמת דבו? הוא מגיע לשם ומביא להם דוקומנטים, כל מיני מסמכים, ראיות שבאמת הוא מפקד הצוללת ולא איזה אדם שמעוין בכסף. הוא נכנס לשם, עשו איזה תוכנית גדולה, והם ישבו עכשיו לדבר. אמר לו, בוא תגיד לי, אתה מפקד גרמני, אנחנו 400 יעדים יהודים. למה לא התבעתם אותנו? מה היה הסיפור? בוא תספר. רבותיי, הוא מספר דבר מזעזע. הוא אומר, קיבלנו פקודה בקשר להטביע כל אונייה שיוצאת. אני מחזיר חזרה, יצא אוניית נוסעים, אוניית נוסעים, אין לה הגנה, תבדוק מה הסיפור, מה קורה שם. אני מתקרב לאונייה, אני בודק ואני אומר, באמת זה אוניית נוסעים, איך היא יצאה בזמן של מלחמה. פתאום אני רואה שאתם זורקים דברים מהאונייה. החלטנו לעלות על פני המים, לקחת את הדברים, אני פותח מזוודות, מסתכל בפנים.
מה אני רואה? אני רואה תמונות של גרמניה, מכתבים בשפה הגרמנית. אני אומר, אלו הם שבויים גרמנים. אמרתי בקשר, הקשיבו טוב, האנגלים שולחים אונייה של שבויים גרמנים, רוצים להבריח אותה. להבריח? רצו שאנחנו נהרוג את השבויים שלנו, הגרמנים לא יקום ולא יהיה. לך אתה, מפקד הצוללת הגרמנית, תשמור על האונייה הזאת מכל משמר שלא יהיו נערה, לשבויים שלנו. ואני ליוויתי את האונייה שלכם עד אוסטרליה במחשבה שאלו הם שבויים גרמנים. ובכלל מה היה שם? 400 ילדים יהודים. דוד המלך אומר בתהילים, שבטך ומשענתך הם הינחמוני. משענת זה משהו מקל שנשענים, שבט זה מקל שמקים. אומר דוד המלך, גם אם זה שבט שאני נשען, גם אם זה שבט שמקים בי, הכל זה מנחם אותי, כי זה ממך אבא לוי, ממך זה לטובה. אם אדם יראה את כל החיים שלו, את המקל המשענת או המקל שמכה, שזה רק מהשם יתברך וזה רק לטובתי, חיינו יהיו טובים, מאושרים, שמחים ומלאים בכל טוב. אמן ואמן. בשורות טובות.